אהלן חברים, שמי הוא גידי קורן ואני רופא ילדים. אני גם כותב סיפורים וספרים ושירים שאתם מכירים. אני רוצה להזמין אתכם לחגוג איתי את הספר החדש שלי, סימני חיים, שאני מספר בו מה קורה לילדים בבית חולים ועוד המון סיפורים מפתיעים שאתם לא יכולים לנחש את הסוף שלהם אפילו. ויהיו איתי סוזי מילר מהאחים והאחיות, אתם מכירים אותה, עם זר קוצים כואב. תהיה אירית בולקה מהנשמות הטהורות, ונשיר מהשירים שאתם מכירים. פתאום קם אדם בבוקר ומגיע, שכתבתי עם שלמה ארצי, ושיר שכתבתי עם יגאל בשן שאתם מכירים. מה שהיה תשכח מזה, מה שיהיה, ורבים אחרים. אז מתי זה? זה ביום שני, ה-21 לעשירי, ב-7:30 בערב, מופע מספר 315 במועדון. אז אני מקווה שנתראה. ביי.